אישור של המים ועמק השמיים, תפילת האדם, החול והים, אישור של המים ורק השמיים, תפילת האדם. באנו כדי ללמוד משהו על תרבות יהודית שהייתה, לעצום עיניים ולראות מסחר ער בכיכר תקטין, לשמוע חכמים מתפלפלים בישיבת לובלין, את הרמה פוסק בתורה, לדמיין העיירה יהודית חיה ותוססת. באנו כדי לעבור בשבילי השמדת עם, ללכת ברחובות הגטאות, לפסוע ביער אל בורות ההריגה, להיכנס בשערי מחנות המוות, לנסות לדמיין את גודל האסון האישי, המשפחתי, הקולקטיבי. באנו לומר לקורבנות ההשפלה וההשמדה שאפרם מונח כאן לרגלינו, לאלה שהומתו מיד עם הגעת הטרנספורט ולאלה שקודם למותם נטרפה להם דעתם מעוצמת הרעב, הקור, ההשפלה וההתמודדות היומית עם שפל מנהג אדם באדם. אנחנו כאן, למרות הכל. ההתנגדות היהודית הפכה לצבא מודרני בעל עוצמה אדירה. רוח הקרב שלכם חיה ומפעמת בו. מסדר הצדם. אנו, טייסי חיל האוויר הישראלי, בשמי מחנה הזוועות, קמנו מאפר מיליוני הקורבנות, נושאים את זעקתם האילמת, מצדיעים לגבורתם ומבטיחים להיות מגן לעם היהודי בארצו ישראל.